היי לכולנו, ברוכים הבאים לעוד ולוג. כן, שימו לב, זוכרות שאמרתי לכן להשקיע בעצמכן? אז בבקשה, בבקשה, ככה אני נראית. סתם, האמת שזה משעמום, אמרתי אני אתאפר קצת, לא יודעת, אולי אני אעשה קצת תמונות בבית, ורציתי לנסות את הריסים של יאנה. אז זה הריסים שאני איתם עכשיו, כאילו הריסים מהממים ו... נעימים ונדבקים בקלות, אז מהבחינה הזאת אני ממליצה. ניסיתי קצת לעשות איפור בעיניים, אז תגידו לי איך יצא. הנה אני מראה לכם מקרוב, תגידו לי מה אתן חושבות, כי בדרך כלל אני פחות טובה עם צלליות, אבל אולי ההסגר יוצא ממני צדדים אחרים וטובים. וזהו, האמת שסתם ככה רציתי להראות לכם את האיפור והריסים, ואני אלך נראה לי לעשות קצת תמונות, אז אנחנו ניפגש בהמשך הוולוג יותר מאוחר. טוב, אז אני עכשיו שטפתי פנים עם סבון פילינג ובא לי לעשות מסכה, כי כמו שאני אומרת לכם כל הזמן, לא להזניח, להתפנק, טיפוח. אני אשתמש עכשיו במסכה של SR Cosmetics, שהאמת השתמשתי בה די הרבה בשבועות האחרונים, ואני הולכת למרוח אותה על האור. ברגע שאני אסיים אני הולכת להראות לכם את האיפור שלי, שלא הראיתי לכם מהשידת איפור, כאילו יש את כל מה שעל השולחן ואת כל מה שבתיק איפור שלי ביום יום, שלא שמתי בסרטון, כאילו לא הראיתי אחד אחד, וראיתי שככה זה מעניין אתכן, שאלתי אתכן בתגובה בסרטון אם בא לכן לראות, אז אמרתם לי שכן. בואו רגע, רק אני אתקרב טיפה. תקשיבו, זה מברשת של פלורמר שאני משתמשת בה בדרך כלל לקונסילר, ושתפתי אותה וממש נוח להניח איתה את המסכה. נראה לי אני הולכת לאמץ את זה. זה מתחיל לשרוף קצת, אני אוהבת את זה. אני כבר רוצה שבוע הבא לחדש את הלאק ג'ל שלי. כאילו, זה לא כמו אצל מישהי מקצועית, אין מה להגיד. אבל בא לי צבע לבן, ולאחותי יש צבע לבן, לי אין. אז שבוע הבא כשאני אסע להורים, היא תביא את ה... צבע לבן. אז אני מקווה שאני לא אהיה מפחידה מדי ככה. אני אראה לכם את האיפור ואז בעצם אני אלך להתקלח. אני אוריד את זה, אני אתקלח, אני אעשה קצת פילינג בגוף, אני אתפנק. כאילו ברגע שמשעמם לי ככה אני מעבירה את הזמן. טוב, תקשיבו, המברשת מושלמת להנחת מסכה. זהו, אני מוכנה. עוד הסרט הזה הכי עושה לי אווירה של קוסמטיקאית. חזרתי! אני באמת מקווה שאני לא מפחידה ככה. אם כן, תגידו לי ואני לא אעשה את זה יותר, אבל עכשיו אין ברירה ואני כבר פה. אז אני אתחיל מהתיק איפור שלי של ויקטוריה סיקרט. באמת פה יש את האיפור שאני יותר משתמשת בו ביום יום. יש את הספוגית של סיגמה, האמת היא מצוינת, אבל כאילו היא מצוינת בהנחה, אבל היא די מהר נערסת לי ואני די שומרת עליה, אז באסה. אני חושבת שאני אשקיע בביוטי בלנדר, אני כל הזמן מתקמצנת כי זה די יקר, אבל אולי אני באמת אשקיע פעם אחת. תגידו לי למטה, באמת תגידו לי למטה, אם אתן משתמשות בביוטי בלנדר ואם זה באמת שווה את ההשקעה הכספית, אם מרגישים בהבדל. טוב, אז נתחיל באמת מה יש לי פה. יש לי פה פריימר של מקס פקטור, זה האיפור היומיומי. פריימר שאני משתמשת בו הוא מהאתר הפולני וזה פריימר מצוין. כרגע לרוב אני משתמשת עם המייקאפ של רבלון, אז יש לי פה שני גוונים שאני ככה מערבבת ביניהם, 220 ו-250, זה ה-Color Stay ובעיניי זה מייקאפ ממש ממש מוצלח. מעל אני משתמשת בפודרה של לוריאל, זה ה-Too Much.
יש לי פה עוד פריימר שאני ככה מגוונת בינו לבין המקס פקטור, וזה פריימר של ביוטי קר שאני ממש מרוצה ממנו. הוא הפתיע אותי ממש לטובה, הוא זול, הוא עולה 9.90, קיבלתי אותו לסקירה, והוא ממש טוב, הוא מתקן גוון אור. יש פה את הברונזר של פלורמר שכבר המלצתי לכן עליו, כי הוא באמת מצוין, ויש לו גוון מושלם, אז זה ככה הברונזר שאני משתמשת איתו ביום יום, אצלי זה גוון 07. עיפרון לגבות של חברת קטריס שאני משתמשת, אייליינר, אייליינר, האמת אין לי משהו קבוע, פעם אחרונה קניתי של אסנס, כי סתם זה היה כזה זול ונגיש, והוא אחלה כאילו ליום יום, הוא ממש סבבה. מסקרה, אז גם לאחרונה אני משתמשת של פלורמר, אז זה ככה מה שבתיק האיפור היומיומי שלי. יש לי עוד מסקרות שאני אוהבת, כרגע אני משתמשת עם המסקרה הזו בצבע סגול, זה Precious Carl, משהו כזה, אני מקווה שאני קוראת את זה נכון. גם ראיתי שיש בפלומר עכשיו מלא מלא מבצעים לכבוד ההסגר, אז לכבוד, כאילו בגלל ההסגר, אז כן, אני מפרגנת להם לגמרי. יש, ראיתי לדעתי אתמול 3+2 על כל האתר, שזה ממש ממש שווה. הקונסילר שלי, שזה של MAC, הסטודיו פיקס, שאני ממש ממש אוהבת אותו. סומק של חברת רבולושן. ואחרון חביב, כאילו אני לא באמת משתמשת בו כל יום, אבל זה גוון שממש אהבתי, והוא כזה בתיק איפור, כי לקחתי את זה גם להורים לפני שנסעתי, ואז כאילו חזרתי ונשאר שם. אז זה הליקוויד ליפסטיק של פלורמר. זה הסילק מאט ובגוון 002 פור רוז, אז זה ככה באיפור היומיומי, אני רגע אחזיר את זה ואנחנו נעבור לסטנד. כן, הוא קצת מבולגן, אבל אני פשוט יוציא אחד אחד ואני אראה לכם מה יש לי פה. יש לי פה האמת הרבה אודמים, אני אתחיל באמת, אז אני אתחיל מהאודמים. אני אתחיל משלושה אודמים שיש לי, הליקוויד ליפסטיק, ליפ קנדי של תום ברמר, יש לי בשלושה גוונים. זה הגוון האהוב עליי ללא ספק, זה המקרון, אני שמה אותו ממש הרבה. יש את הגרל בוס שזה אדום קלאסי יפה, ויש את המוקולטה שאני מודה שלי אישית הוא קצת כהה, אני פשוט לא אוהבת את עצמי עם אודמים כהים מדי, אז אני מערבבת אותו לפעמים עם גוונים יותר בהירים ואז יוצא לי כזה ניוד חום, ואז אני הרבה יותר אוהבת את איך שזה נראה עליי. בנוסף יש לי פה שלושה אודמים של קיילי קוסמטיקס. הצבעים ממש ממש יפים, אני אגיד לכם מה אהוב עליי, הדולצ'ה קיי, זה גוון ממש ממש יפה, זה ניוד חום. אחר כך יש לנו את המליבו, שהאמת שהוא גם ממש יפה, העיפרון של מליבו, אני ממש אוהבת להשתמש בו, אבל הוא כבר כזה די נגמר לי. וזה בוא נראה, קריסטן, ואני פחות משתמשת בו האמת כי הוא ורוד לי מדי, אבל ככה מדי פעם הוא נחמד. אז שלושה ליפסטיקים של קיילי. עכשיו יש לי פה ליפסטיק של מילוקה, שהאמת אני פחות אוהבת את הגוון שלו, אז על הדרך אני אעשה ככה סדר בדברים, אז נראה לי אני אשים אותו בצד כי אני פחות משתמשת בו. יש לי פה אודם מוקטן של לנקום בגוון אדום, אפשר לראות שהוא די חדש, קיבלתי אותו במתנה, עדיין לא כל כך השתמשתי בו, אבל כמובן שאני משאירה אותו אדום קלאסי, כאילו מה יכול להיות לא יפה. פה יש לי אודם של שנל במין צבע ורדרד כזה, ורדרד סגלגל, נחמד, מודה, פחות משתמשת ביום יום, שומרת כי זה שנל. טוב, פה יש לי את ה-Kiss Me More של פלורמר, שהאמת זה אחד האודמים העמידים שניסיתי, והוא בגוון, מה הגוון שלו? גוון קוקו,
עכשיו, יש פה אודם של מק. תקשיבו, זה אודם שקניתי בגודל מוקטן באיזה 50 שקלים, וזו רכישה ממש ממש שווה, כי גם הגוון שלו ממש יפה, זה הגוון וויל, והוא ממש ממש מוצלח, באמת. ברגע שהוא ייגמר לי, אני ללא ספק אקנה עוד אחד, ואפילו בגודל מלא. פה יש לי את הליפ גלוס של קולורפאפ, שבעצם אפשר לשים מעל אודמים או ככה למי שהיא אוהבת, אני חושבת שזה יותר יפה מעל אודם. ויש לי עוד אחד, עוד גלוס של קולורפאפ שקוראים לו So Juicy, והוא כן עם צבע קצת, אז אפשר לשים אותו ככה על השפתיים, אבל גם אני יותר אוהבת את זה על אודם כלשהו. שומעים אותך? נמשיך. טוב, פה יש לי קונסילר של נארס שאני מודה שלא ניסיתי, אחותי הביאה לי אותו ועדיין לא יצא לי לנסות, ונראה לי שהוא גם קצת בעיר לי, אבל אני מבטיחה שאני אנסה בימים הקרובים ואני אגיד לכם מה אני חושבת. פה יש לי מסקרות. אני אתחיל מהמאסקרה של איל מקיאז' שאני ממש מרוצה ממנה. ניסיתי אותה, האמת, לא מזמן, היא אצלי די הרבה זמן, וניסיתי אותה לא מזמן וממש ממש אהבתי אותה. היא עושה מראה טבעי כזה, אבל כן מדגישה את הריסים וזה ממש יפה. יש פה את המאסקרה של אסתי לאודר שהיא באמת עושה הריסים כאלה. גם מוצלח. תן לו מחשב והוא, אל תתייחסו לרעשי רקע מיותרים. הוא פה והוא מפריע לי. יש פה מאסקרה של קיקו מילאנו, שהאמת אני ממש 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 אוהבת את המאסקרות של קיקו. אני אוהבת אותם עוד לפני שהם הגיעו לארץ. אני זוכרת שהייתי באמסטרדם נראה לי, וקניתי לי כמה מאסקרות. האמת שזה מחול, לא מהארץ. ואני ממש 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 אוהבת את המאסקרות שלהם, אז אני ממליצה. ויש פה עוד איזושהי מאסקרה של חברה לא מוכרת שחברה הביאה לי, וכן, פחות השתמשתי בה עדיין. אני אנסה ואני אתקן אתכם, אין לי מושג מה זה החברה הזאת, ונראה לי שאין אותה בארץ, אז פחות מעניין. פה יש לי שימר נוזלי של אסתי לאודר, שהאמת הוא די מושלם, כאילו הוא ממש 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 יפה על היד. רגע, תראו. פה יש לי עוד קונסילר של מייבלין שכולכן מכירות, כי נראה לי שאין מישהי שאין לה את הקונסילר הזה, והוא מוצלח, כאילו אין מה לפרט עליו יותר מדי. יש פה את המייקאפ סטיק של קולורפאפ. האמת הוא ממש נחמד, אבל אני כאילו יותר אוהבת מייקאפ נוזלי, פחות אהבתי את הרעיון של מייקאפ כזה. זה נוח אולי כזה נקודתי, צריכה לשים וזה, אבל כאילו פחות אני מוצאת את עצמי משתמשת בו ביום יום. יש לי פה פריימר של גולדן רוז שלא השתמשתי בו מלא זמן, אז נראה לי אני מעיפה. יש פה טינט של ביוטיקר, שהאמת אני די ממליצה עליו. נראה לי שלא השתמשתי בו פה בסרטון, הראיתי אותו באינסטגרם, שמתי עליי והראיתי לכם איך הוא, והוא עלה סך הכל 6 שקלים, אני ראיתי שהם העלו את המחיר ל8 שקלים, אז, אבל זה עדיין הרבה יותר זול, ולדעתי בקיץ כשאני אהיה שזופה לעשות את המראה השרוף הזה, זה יהיה מושלם, אז אני כבר מחכה שנוכל לצאת ולהשתזף. יש לי פה ג'ל לגבות של אסנס, קונטור של ביוטיקר, שהאמת הוא די מוצלח, ואני רוצה לחפש לקנות עוד קונטור איזשהו, אז אם יש לכם המלצות לקונטור תגידו לי. יש פה עוד פריימר של גולדן רוז, גם אותו דבר כמו הקודם, אז אני כן אשאיר אותו כי אני רואה שהוא יותר מלא ואני אנסה להשתמש בו. יש פה עוד מאסקרה, זה המאסקרה בולד של קרליין שהיא מושלמת, אין מה לפרט עליה יותר מדי, גם כולם כבר מכירות אותה כי היא באמת מאלפת. יש פה פריימר של קולורפאפ, פריימר לשפתיים לפני ששמים אודם, אז אני מודה אני לא כל כך משתמשת בו, אבל באמת צריך להתחיל כי שכחתי שהוא קיים. אייליינר של קולורפאפ עמיד במים, האמת שהוא ממש עמיד ונורא קל לצייר איתו, אז מומלץ אפילו מאוד.
ויש פה את הספרי פיקס של קיקו מילאנו, גם משתמשת בו לא על בסיס יומיומי, יותר כשאני עושה איפור כזה לאירוע או משהו שאני רוצה שזה יחזיק לי טוב, אז אני משתמשת. ופה יש לי מלא איפרונות לשפתיים, כל מיני, אני לא יודעת, אני אראה לכם כאילו. טוב, זה איפרון לשפתיים, זה לריסים, זה חשמלי כזה שזה מאגר אותם כלפי מעלה. השתמשתי בזה פעמיים ומאז פחות יצא לי. אני לא אראה לכם עיפרון עיפרון, קודם כל יש פה עיפרונות לעיניים של מילוקה, שמי שאוהבת את הנצנצים נגיד לצייר בפנים או בחוץ, הם ממש ממש פיגמנטים, אני אראה לכם, תראו, ממש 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 פיגמנטי, אז אני ממליצה עליהם מאוד. אני פשוט פחות ביום יום, כאילו תראו את הפיגמנט. למי שמשתמשת בזה, אז זה עולה לדעתי משהו כמו 10 שקלים, כאילו מילוקה, אתם יודעות המחירים. מאוד פיגמנטי, זה מאוד עמיד, ניסיתי כזה כמה פעמים. אני פחות משתמשת בזה ביום יום, אבל לערב, לאירוע, אני כן יכולה להשתמש, אז זה אחלה אופציה. פה יש לי עוד עיפרון לגבות של אסנס, ובאמת כל השאר זה עיפרונות לשפתיים. כל פעם אני מנסה ניודים חדשים. אני אראה לכם את האהובים עליי פשוט, שזה יותר קל. אז קודם כל יש פה את העיפרון של איל מקיאז' בגוון טוסט, שזה גוון ממש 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 יפה, זה ניודי טיפה כהה. אני מאוד אוהבת לשים אותו אפילו סתם רק אותו בלי שום אודם, אני חושבת שהוא מאוד מחמיא. והאמת שאני ממש אוהבת את העיפרונות שפתיים של איל מקיאז', ואני אוהבת גם את העיפרונות שפתיים של גולדן רוז, אני חושבת שהם נמרחים ממש טוב. יש לי פה שני גוונים, אחד בהיר אחד כהה, והאמת שאני אוהבת לערבב ביניהם, כי זה בהיר לי מדי על השפתיים וזה כהה לי מדי, אז ברגע שאני מערבבת ביניהם אני מאוד אוהבת את זה. והם גם, הם מתערבבים, הם כאילו לא נתקעים על השפתיים כמו עיפרון רגיל, אז זה מה שאני אוהבת בגולדן רוז. וזהו, ויש לי פה עוד כל מיני, יש לי פה של מק אדום, של קיקו, של אסנס אדומים, של מק לדעתי הכי מוצלח. יש לי פה של ביוטי קר, יש לי פה גם עיפרון עיניים של איל מקיאז' לשים פה בתוך העין, זה עיפרון בהיר ולאיפור ערב, זה נותן לדעתי טאץ' סופי ממש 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 יפה. ויש לי פה עיפרונות של קיקו, בקיצור עברתי בסוף על כל העיפרונות. כן, אבל באמת הפייבוריט שלי זה הטוסט של איל מקיאז' ושל קיילי, שאני לא מוצאת פה בגוון, מה שאמרתי לכם, דולצ'ה קיי, אני לא רואה אותו פה, אז כנראה הוא איפשהו, אולי בתיקים כי אני כזה לוקחת איתי. וזהו, זה כל האיפור שלי שרציתם לראות, שלא ראיתם, כן, יש מלא ואני צריכה להתחיל להשתמש בכל זה, אולי באמת להתאפר איתכן יותר, להתארגן ולהתאפר ביחד. ואני אסיים פה את הוולוג, כי באמת החלק הזה של האיפור לקח די הרבה זמן ולא בא לי שזה יצא חופר מדי. אז כן, אני אסיים את זה פה, ואני כמובן אסיים את הסרטון עם להגיד לכן לעשות לייק אם אהבתן. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ, אז כמובן להירשם, אנחנו אוטוטו מגיעות ל-3,000, איזה כיף. וזהו, אנחנו ניפגש בוולוג הבא. אני אוהבת אתכן ואני שולחת לכן מלא מלא נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.